מה קורה חברים יקרים? בסרטון של היום אני הולך להסביר לכם איך אתם יכולים לפתוח משתמש אפי גיימס וכמובן לקשר אותו לנינטנדו, לאקסבוקס, לכל מה שאתם צריכים, לסוני פלייסטיישן וכמובן להשתתף בטורנירים, איך מקשרים אותו, זה לא מוחק לכם שום משתמש. המטרת לייקים פה היא 8,000 לייקים, אני רוצה שתתמכו ותראו לי אם אתם אוהבים בעצם את כל ההסברים האלה, לא לשכוח שהערוץ הזה תומך בהמון הסברים, אז אם אתם פה וחדשים אני אשמח עכשיו שתירשמו לערוץ עם פעמון ותנו בלייק, כי מי שלא נותן סאב לא קיים, מה לא לשכוח. חברים יקרים, MTI בשופים עזרתי לכם, זה המעט שאתם יכולים לעשות בשבילי. מטרת רשומים 90,000, כמה שאתם רוצים, הכל בסדר, לא משנה מתי אתם צופים בסרטון הזה. זהו חברים יקרים, תקשיבו עד סוף הסרטון ואל תדלגו על שום קטע. שימו לב שבסוף הסרטון אני נותן לכם קישור לסרטון איך לפתוח את הבוגי דאם וכמובן לזכות בריקוד בחינם ולהשתתף בטורנירים. אז יאללה חברים יקרים, שתהיה צפייה מנה לכולם. אוקיי, אז מה הולך חברים? כמו שאמרתי לכם בסרטון שהיום אני אסביר לכם שתי דברים, גם איך פותחים משתמש אפי גיימס וגם אני אפנה אתכם לסרטון שבעצם מקנה לכם את הבוגי דאם, שזה אומר ריקוד, זה אומר להשתתף בטורנירים וזה אומר את כל הדברים האלה. כל מי שפה ובעצם מסרק מאקסבוקס, ניטנדו, מטלפון, לא משנה מה, הוא חייב משתמש אפיק גיימס. מה זה אומר משתמש אפי גיימס ואיך מקשרים אותו? אז עכשיו אני מסביר לכם. עכשיו תעקבו צעד אחר צעד אחרי מה שאני עושה ככה שלא תסתפקו. אז מה שאתם צריכים לעשות זה כמובן להיכנס לאתר אפי גיימס, אני ארשום לכם כאן למטה בתגובות את האתר, ומה שאתם תצטרכו לעשות זה כמובן ללחוץ כאן sign in. לאחר שעשיתם sign in אתם צריכים לרדת למטה ורשום לכם don't have an epic games account ואנחנו עושים sign up. עכשיו תקשיבו טוב טוב למה שאני אומר לכם. עכשיו אתם sign up with Xbox, sign up with Nintendo, לא משנה מה, אתם תמיד צריכים epic games. עכשיו פה אתם מקלידים את הפרטים האישיים שלכם, כמובן אני מישראל אז אני מקליד שם ישראל, שם משפחה, שם רגיל, וכמובן שימו לב display name, זה אומר איזה שם אתם רוצים שיהיה לכם במשחק. אני לצורך העניין אקרא לעצמי MTI MOTK, גם אתם יכולים, זה בסדר. וכמובן את האימייל שלכם, שימו את האימייל שלכם, לא של המשתמש ניטנדו או סוני או משתמש אחר, שימו אימייל חדש, תזכרו את הסיסמה. כמובן אתם צריכים להקליט פה גם את הסיסמאות שלכם, ללחוץ פה וי, וכמובן ללחוץ קונטיניו. לאחר מכן פתחתם משתמש אפיק גיימס, יפה מאוד. עכשיו בואו נראה לכם גם איך מקשרים אותו. מזל טוב, יש לכם משתמש אפיק גיימס. עכשיו אני אסביר לכם איך אתם מקשרים אותו לאקסבוקס, לנינטנדו, לסוני, למה שאתם צריכים. אז שימו לב, אתם חייבים לזכור את הסיסמה שלכם, של הסוני ושל האקסבוקס שלכם, לא משנה, סיסמה וכמובן אימייל. מי שמסתבך מוזמן לעקוב באינסטגרם, אני אענה לכם שם על שאלות כמה שאני יכול. אז תראו, אני עכשיו הולך לכאן ולוחץ על אקאונט. לאחר שלחצתי אקאונט, שימו לב מה אני עושה, אני הולך פה לאזור שקוראים לו קונקשנס. לאחר שהלכתי לקונקשן אני הולך לאקאונטס. כמו שאתם רואים אני כבר מחובר לסוני. לצורך העניין את או אתה עכשיו רוצים להתחבר או לאקסבוקס או לנינטנדו, מה שתצטרכו לעשות שימו לב זה לעשות קונקט. אנחנו עכשיו עושים קונקט וממתינים בסבלנות. לאחר מכן אנחנו מגיעים לדף הזה ולוחצים לינק אקאונט. לאחר שהגענו לדף הזה שימו לב זה טוען לנו, לא לשכוח חבר'ה שאם אתם אוהבים הסברי משימות תירשמו לערוץ עם פעמון, תנו בלייק זה עוזר המון. חבר'ה עכשיו אתם פה מכניסים את השם משתמש שלכם של האקסבוקס, לא של האפי גיימס, של האקסבוקס שלכם שזרקתם עד היום. לצורך העניין אני סתם ארשום פה אימייל, אני לא יודע אם זה יעבוד לי אבל לצורך העניין אני ארשום פה סתם אימייל, הוא נעשה הבא. כרגע זה זיהה שאין לי אימייל נכון, בסדר, אבל נעשה הבא, אוקיי, ואז אנחנו נגיע לחלונית הזאת, נעשה הבא, נעשה אישור ונגיע לאזור הזה. כמו שאתם רואים הפלייסטיישן נטוורק זה מחובר, שזה לא מחובר זה כחול, שזה מחובר זה אפור, זהו, פתחתם משתמש אפיק גיימס, ועכשיו אתם פשוט מקושרים שתיכנסו עכשיו לאקסבוקס שלכם או לנינטנדו או לסוני, זה לא משנה מה, יש לכם משתמש אפיק גיימס. עכשיו לדבר הבא, כל מי שפה ולא יודע בעצם איך עושים בוגי דאון, המון עכשיו רוצים להשיג את הריקוד, כולם רוצים ריקוד בחינם, נכון? יופי. אז מה שאתם צריכים לעשות כדי לעשות את הבוגי דאון זה כמובן, יש לכם סרטון הסבר, אני אשים לכם אותו כאן למטה בתיאור.
לכו תראו, אחלה סרטון, מובן, שימו לב שהסרטון מסביר אחרי שיש לכם משתמש אפי גיימס. אז חברים יקרים, זה הסרטון של היום, המטרת לייקים היא 7,000 לייקים, תעשו לייק, אתם יודעים, אני באמת משקיע בשבילכם, ובואו נגיע כבר לאיזה 90,000 רשומים, אם אתם אוהבים כל מיני הסברים וזה, וקוד תמיכה בחנות MTI, נכון? אוהב אתכם המון, יאללה, שמחתי לעזור ונתראה בסרטונים הבאים.